אנחנו הולכים לעשות רגיל שיתעסק בכוח קוריוליוס, שזה בעצם להתעסק במערכות יחוס ובמערכת יחוס מסתובבת. יש לנו גם את הכוח הצנטריפוגלי וגם את כוח קוריוליוס. בעצם כוח קוריוליוס וצנטריפוגלי, צנטריפוגלי במערכות מסתובבות. אוקיי, בוא נתחיל. אז יש לנו מטוס, טס בגובה 15 קילומטר מעל הקרקע. בוא נכתוב את זה מטוס. מהירות האופקית של המטוס היא V0 והוא נע בכיוון צפון. כן, יש לזה משמעות כי אנחנו הולכים לדבר על כדור הארץ, יש משמעות לכיוון. המטוס נמצא ברוחב גיאוגרפי, אז נכתוב רוחב גיאוגרפי של 34 מעלות. אוקיי, הוא נמצא בחצי כדור הצפוני וטס בדיוק בכיוון קו אורך גיאוגרפי של כדור הארץ. צפוני, כדור צפוני. מסלמה או פצצה או מה זה לא יהיה משוחררת מהמטוס ונופלת לקרקע. יש לנו פה מטוס, הוא מפיל איזה משהו לקרקע, אוקיי? הוא טס במהירות V0 צפונה. זה הרעיון של הדבר הזה. אוקיי, בוא נמשיך. אוקיי, הסעיף הראשון יגיד לנו חשבו כוח ותאוצה, תאוצה של קוריוליוס, כוח קוריוליוס ותאוצת קוריוליוס. אבל כדי להוריד קצת רעשים, אז אני שנייה אעשה משהו רק רגע. אוקיי, כוח קוריוליוס ותאוצת קוריוליוס, האם הסטייה היא מזרח או מערב? כוח קוריוליוס כמובן, בוא נזכר רגע, יש לי איזשהו משהו שמסתובב לשם. כוח קוריוליוס יהיה מינוס 2mwv, אם אני זוכר נכון את כוח קוריוליוס, יכול להיות שאני לא מדייק. בוא נקרא, האומגה וה-v הם במכפלה וקטורית. אז אם אנחנו מסתכלים על ה-w כנגיד יוצא מהלוח, אז כמכפלה וקטורית, בהינתן ש... V בנקודה הזאת היא, נגיד פה אני זורק את הכדור ככה, אז ה-V הוא ככה, סליחה, פה לא. אוקיי, אז מה המכפלה הוקטורית תיתן? יש לנו V שהוא לכיוון הזה, אומגה שהוא לכיוון Z למעלה. זה אומר שהמכפלה הוקטורית הזאת תיתן וקטור שמונח לשניהם, מונח לשניהם. אז בוא ננסה להבין אז מה הכיוון. בוא נגיד ש-W שווה 0, 0, איזשהו ערך, WZ. וה-V הוא בכיוון ציר X, אז הוא V, 0, 0. בוא ננסה לעשות מכפלה וקטורית בין W ל-V. ונראה מה אנחנו נקבל, x גג, y גג, z גג, 0, 0, אומגה z, ו-v, 0, 0. כמובן, שבוא נבחר נגיד את ה... נפתח את הדרמיננטה לפי השורה הזאת. אוקיי, אז זה מינוס, פלוס, מינוס, פלוס, wz, זה נופל, זה נופל, נשארנו עם x, y, v, 0. כלומר, מינוס wz כפול מינוס v, y. מה קיבלנו? wz, y. בכל מקרה, הכיוון הוא כיוון ציר y. אז אם זה כיוון ציר x, וזה כיוון ציר y, אז אנחנו יכולים לומר שה... אני חושב שזה קצת מוזר, כי אני יכול להגדיר גם את y, אין לי שום בעיה להגדיר את y גם לכיוון הזה. טוב, אני יודע. אז כנראה מהירות הכוח קוריוליוס
יפעל לכיוון הזה, ל-Y החיובי. אוקיי. טוב, אז בואו נמשיך עם מה שרצינו. אז אנחנו רוצים לחשב את תאוצת קוריוס וכוח קוריוס והאם הם יסטו מזרח או מערבה. אוקיי, אז מה שהם עושים, הם קודם כל מסרטטים את הכדור, שזה די מורכב עבורי. כן, ככה. נגיד שפה נמצא הגוף שלנו. X הולך לשם. Z הולך לשם. Y הולך למעלה. והזווית בין המרכז לציפור הזה, כן, היא תטא. הציור נמצא לכיוון הרדיאלי וחיובי מהמרכז החוצה. הציור זה נמצא על קו אורך וחיובי לכיוון דרום, בהתאם לכך מהירות הפצצה כפונקציה של הזמן תהיה מהירות הפצצה כפונקציה של הזמן תהיה מינוס V0 Z מינוס GT Y גג. אוקיי? מהירות הפצצה כפונקציה של הזמן תהיה מינוס V0 בכיוון Z כן, תשימו לב ש-Z נמצא ב... אפשר לומר בכיוון של דרום צפון ו-X נמצא במזרח מערב. אוקיי, ולכן אנחנו יכולים לרשום מינוס V0 בכיוון Z. Z לכיוון דרום, והמהירות אמרו לנו לכיוון צפון. מינוס GTY זה בגלל תאוצת הכובד. כן, תאוצה כפול מהירות זה... תאוצה כפול זמן זה מהירות. עכשיו, וקטור המהירות, הזוויתית בחצי הכדור הצפוני, יהיה אומגה הבא. אומגה, ואומגה, סינוס, יש לזה הוכחה בספר אני חושב, אבל אני לא זוכר איך להוכיח. מינוס אומגה קוסינוס אומגה. טוב, עכשיו נמצא את תאוצת קוריוליוס, אמרנו ש-A קוריוליוס שווה בעיקרון למינוס 2 אומגה V, זה בגלל שכוח קוריוליוס ומינוס 2m אומגה קוס v קוס פה, לכן אם אנחנו לוקחים f שווה ma אז קיבלנו זה שווה למינוס 2m אומגה קוס v מחלקים ב-m ומקבלים ש-a קוריוליוס שווה למינוס 2 אומגה קוס v. אוקיי, אם ככה אנחנו יכולים להציב את ה-V שמצאנו ולהגיד שזה 2 אומגה כפול V0 סינוס אומגה פלוס GT קוסינוס אומגה, כל זה בכיוון X. אני לא אכנס לחישובים, קטונתי מלהיכנס, בעצם אני כן אכנס לחישובים, לא, אני לא אכנס לחישובים. בעצם אני כאן אכנס לחשובים. אומגה הגדרנו אותה כ-0, 0, אומגה Z. V הגדרנו אותו כ-0, מינוס GT, פסיק, מינוס V0. בואו ננסה לעשות מכפלה וקטורית. אומגה קרוס V, נכון? אז שוב, X גג, Y גג, Z גג. אומגה זה 0, 0, אומגה Z. וזה פה 0 מינוס GT
מינוס V0. זה יוצא לנו, שוב פעם נפתח לפי השורה הזאת הכי נוח, יוצא לנו מינוס אומגה Z. זה, זה נופל, נשאר לנו X, Y, 0 מינוס GT. מינוס אומגה Z כפול X גג כפול מינוס GT שיהיה לנו GT, רגע, מה שפה לא הגיוני. נמצא לנו GT אומגה Z בכיוון X. מעניין. לפי המהירות הזאת יהיה לנו גם V0 סינוס ו-GT קוסינוס. אוקיי, תראו, הם קשמו את ה... בצורה הזאת. אז הייתי צריך לעשות אומגה קרוס V בצורה X גג, Y גג, Z גג, בצורה של בציר Y זה W סינוס תטא, פה בציר Y זה W סינוס תטא, ציר Z זה מינוס W קוסינוס תטא. מינוס W קוסינוס תטא, פה זה 0, V זה 0, ואמרנו זה מינוס GT ומינוס V0. בואו נפתח לפי, דווקא זה נוח, תסתכלו, אוקיי, זה יהיה, אם ככה, X גג כפול הדטרמיננטה Y טאג, Z טאג, לא, סליחה, למה שמתי את Y טאג, Z טאג? כן, רגע, זה... וזה נופל, נשאר לנו W סינוס תטא מינוס W קוסינוס תטא מינוס GT מינוס V0. אז יצא לנו X גג W סינוס תטא כפול מינוס V0 פלוס GT W קוסינוס תטא. אפשר להוציא W ונקבל את W GT, לא, GT קוסינוס תטא מינוס V0 סינוס תטא, כל זה בכיוון ציר X. אוקיי, בואו נראה מה יצא להם. V0 סינוס, להם לא יצא מינוס בכלל. כנראה טעיתי. אוקיי, בוא נראה. זה כפול זה, זה זה. זה כפול זה, זה זה. אבל עם מינוס. כן, בגלל שזה טרמיננטה, הייתי צריך לשים פה מינוס. כלומר, מינוס, אז הייתי יכול לכתוב את זה כמינוס W. GT קוסינוס תטא פלוס V0 סינוס תטא. כל זה בכיוון ציר X. מסכימים איתי? לא, ויש פה שתי... כן, אוקיי. אז כל זה, כשאנחנו מכניסים את זה תחת ה-A קור יוליוס, שזה שווה לנו לאומגה 2 מינוס קוס V, זה יוצא לנו מינוס 2. עכשיו נכניס את המינוס אומגה, נוכל לכתוב את זה גם בסדר הפוך. אז זה V0 סינוס תטא, רק כדי שנזכיר מה שהם כתבו, כן, זה הכל. אויש, רגע. אוקיי, וזה יוצא לנו 2 אומגה. אז V0 סינוס תטא פלוס GT קוסינוס תטא ו-A קור יוליוס כמו שיצא להם. יפה, אז קיבלנו את תאוצת קור יוליוס. עכשיו קור יוליוס פשוט להחליף, להכפיל במסה, עכשיו שימו לב שקיבלנו את זה בכיוון רגע X. טוב, אמרו לנו שיקס חיובי לכיוון מזרח, אז בקורונה הייתי מצפה שתוצאת קורוליוס תהיה לכיוון מזרח, אבל הם אומרים שזה לכיוון מערב, לא יודע למה, נשמע לי טעות. לי זה נשמע שזה לכיוון מזרח, אבל יכול להיות שאני טועה.
X חיובי לכיוון המזרח. אוקיי. כוח קוריוליוס זה פשוט לקחת את התאוצה ולהכפיל ל-M לפי חוק שני של ניוטון. אוקיי. עכשיו בוא נחשב את הסטייה יחסית לקו אורך גיאוגרפי שבו טס המטוס. איך? מה קיבלנו? בוא נכתוב את זה שוב. קיבלנו A קוריוליוס, שאפשר לכתוב את זה כ-D נגזרת שנייה לפי זמן של ה-X. זה קיבלנו שווה ל-2 אומגה V0 סינוס תטא פלוס GT קוסינוס תטא. כל זה בכיוון X. יפה. עכשיו בוא נאינטגרל. כן, בוא נאינטגרל לפי זמן את הסיפור הזה. יהיה לנו פה dbx חלקי dt. לא, כבר לא נגזרת ראשונה, עברנו לנגזרת ראשונה, נכון? אז dx ל-dt שווה לנו ל-2 אומגה. בעיקרון עכשיו אנחנו צריכים להכפיל ב-t, אז v0t סינוס תטא פלוס gt בריבוע קוסינוס תטא בכיוון x. כן, זה פלוס איזה c, אבל בוא נניח ש-v ב-0 v ב-t שווה 0 שווה ל-0. נקבל ש-c שווה 0. אז קיבלנו ש-dx ל-dt זה 2 אומגה. למרות שבעיקרון חייב לומר ש-v ב-t שווה 0 שווה v 0, ואז היינו מקבלים ש-c שווה v 0. אז בוא נניח ש-c שווה 0 כדי שנתקדם עם מה שכתבו גם כן הם. אז dx ל-dt שווה לנו למה שכתבתי, רק ש-c שווה 0. אפשר למחוק את כל הסיפורים האלה. אפשר למחוק את כל הסיפורים ולמצוא עוד אינטגרל dt, ולמצוא ש-x t שווה 2 אומגה. עוד פעם, להכפיל ב-t, אז זה יהיה v0 t בריבוע. אוי, רגע, משהו פה לא מסתדר לי. זה אמור להיות חלקי 2. אוקיי. אוי, בוא נסדר את זה קצת. שכחתי את החלקי 2. אז בוא נסדר קצת. אנחנו יכולים להכפיל את זה ב-2, להכפיל את זה ב-2, ולהכפיל... טוב, מספיק. אוקיי? ונקבל... לא יודעים מה, עזבו, בוא נעשה משהו אחר. נכניס את השתיים הזה פנימה, הכי טוב. וקיבלנו ש-dx ל-dt שווה לנו אומגה 2 v0 t סינוס תטא פלוס gt בריבוע קוסינוס תטא. כל זה בכיוון x. אוקיי, בוא נעשה עוד אינטגרל dt ונקבל xt שווה אומגה 2 v0 t בריבוע סינוס תטא, אבל כל זה יהיה חלקי 2 כי יש לנו t בריבוע באינטגרל, ועוד gt בשלישית קוסינוס תטא חלקי 3. אוקיי. אוקיי. עכשיו, ה-2 פה נופל גם נפול, נשאר לנו אומגה v0 בריבוע t v0, סליחה. t בריבוע סינוס תטא פלוס ג'י טי השלישית קוסינוס תטא. אוקיי, כל זה חלקי 3, וקיבלנו
V0 אומגה T בריבוע סינוס תטא פלוס G אומגה חלקי 3 T בשלישית קוסינוס תטא, כל זה בכיוון X, וזה ה-XT שלנו. עכשיו מה רגע הפגיעה בקרקע? נגיד אנחנו נמצאים בגובה H, הוא נופל בתאוצה G, לא, הוא נופל בתאוצה G, הוא מתחיל מגובה H, אז אנחנו יכולים להשתמש ב-Y שווה Y0, ופשוט נעשה את זה. התאוצה שווה G, ה-V שווה GT פלוס C, וה-X שווה לנו ל-GT בריבוע חלקי 2 פלוס CT פלוס D, נכון? עכשיו נציב, אני יכול לומר ש-VT שווה 0, בואו נציב את זה כ-V0, ונקבל GT פלוס V0, ולכן X ב-T שווה 0, לא, עכשיו X שווה 0, אנחנו יכולים להציב את זה כ-D, ובואו נניח שהוא בנקודת 0, לא יודע, באיזה, נניח בנקודת 0, אני יודע. אנחנו נקבל x של t שווה לנו ל... gt בריבוע חלקי 2 פלוס v0t, אם כי אני מניח שמתחילים ממנוחה. בוא נניח רגע שהוא מתחיל מנוחה, זה נראה לי מה שהם עשו. אז בוא נניח שאנחנו מדברים על ציר y כמובן, וכל הסיפור הזה בוא נניח שהוא h, אז יצא לנו ש-gt בריבוע חלקי 2 שווה לנו ל-h, ולכן t בריבוע שווה לשני h חלקי g, וקיבלנו ש-t, ניקח רק את השורש החיובי, שורש של שני h חלקי g, כי זמן הוא גודל חיובי. ונראה אם יצא לנו נכון, יצא לנו נכון. אם ניקח את הזמן הזה ונציב פה, כלומר ב-XT שנווה ממה שחישבנו, נקבל את הסטייה. בוודאי שהמהירות בהתחלה שווה 0, אבל הוא זורק פצצה. זה הרעיון, שהמטוס הזה זורק פצצה, והפצצה בטח מתחילה מ-V0 שווה 0. כאילו, בעיקרון. כן, הוא פשוט מפיל אותה. אוקיי. בסדר. אז אם ככה קיבלנו, שאם נציב את זה בסטייה, כן, תתי שחישבנו עד שהפצצה הזאת נופלת, מציבים אותה ב-XT, שזה הסטייה הזאת, מקבלים 2 אומגה V0 H חלקי G, כן, הצבנו. פה, או יותר נכון פה, עכשיו נציב פה, נציב ונקבל פה סינוס תטא פלוס אומגה חלקי 3 שורש של 8h בריבוע חלקי g קוסינוס אומגה. יפה. אוקיי, עכשיו בסעיף הבא אומרים לנו חשבו את המהירות הדרושה למטוס כדי שהמרחק בין הנקודה בפוגעת המצלמה על הקרקע לבין קו האורך הגיאוגרפי הנ"ל יהיה קילומטר אחד. כלומר, המצלמה הזאת נופלת, בעיקרון היא נופלת לשער, אבל לא, היא סוטה בגלל כוח קוריוליס והכל, היא סוטה לזה כיוון, ושואלים אותנו, הנה פגעת הקרקע, מה המהירות שצריכה להיות למטוס שזורק את אותה פצצה, אותה נכון נופלת ככה, כדי שהמרחק הזה יהיה 1 קילומטרים. מה המהירות? עכשיו שימו לב שאפשר לבודד את המהירות מהדבר הזה ולהגיד שזה שווה 1 קילומטר ולפתור עבור V0, כן? כל הערכים ידועים, H ידוע, W, טוב, W זה מהירות הסיבוב של כדור הארץ, H ידוע, G ידוע, תטא זה הזווית בה נמצא 34 מעלות בקו הרוחב הזה,
סינוס תטא ידוע, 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 הכל ידוע חוץ מ-V0, זה המשתנה היחיד שלנו. לכן אנחנו יכולים לפתור את המשוואה ונקבל V0 שווה למהירות שבה צריך להיות המטוס כדי שזה יקרה, X0 מינוס אומגה חלקי 3 שורש 8H בשלישית חלקי G קוסינוס אומגה G חלקי 2 אומגה H סינוס תטא אוקיי, זאת המהירות שצריכה להיות למטוס כדי שתהיה סטייה של 1 קילומטר כמו שרצינו ובזה בעצם אנחנו מסיימים את השאלה שמתעסקת במערכות מסתובבות או יותר נכון בכוח קוריוליוס של בעצם סיבוב של כדור הארץ סביב צירו שאנחנו לוקחים איזשהו מטוס שטס בכיוון מסוים זורק פצצה ובעקבות כוח קוריוליוס אנחנו רוצים לחשב את הכוח של קוריוליוס, את תאוצת קוריוליוס ואנחנו מבינים שבעקבות הכוח קוריוליוס יש סטייה הבנו את זה גם מה כיוון הסטייה בעקבות המכפלה הוקטורית שהמכפלה הוקטורית אנכית לשני הוקטורים שיצרה אותה חשבנו פה את כל הדברים האלה והגענו למסקנה גם מה המהירות של המטוס הדרושה כדי שהסטייה במקום הנפילה של הפצצה ביחס לקו האנכי שזה כאילו הפצצה נופלת בלי כוח קוריוליוס תודה רבה לכם, זה היה בעיקרון כוח קוריוליוס, תאוצת קוריוליוס ומערכות מסתובבות והכל, כוח מדומה. אם יש תיקונים מהערות תוספות בבקשה לכתוב ולהגיד וגם קרדיט לאוניברסיטה הפתוחה, משם מתבסס התרגיל והתשובה וזה הכל.